Johnson. כן, בפרשה שלנו יש לנו לימוד גדול מרבי גדול, נעיצב. נעיצב אחד הלימודים הנפלאים ביותר שמלמד אותנו. יקרבו ימי אחרי כל מה שהוא עובר עם יעקב. אז הוא אומר, יקרבו ימי אבל אבי והרגע את יעקב אחי. ככה הוא אומר בליבו, ורבקה יודעת מה שהוא אומר בליבו. שואל הבית ישראל, מה הבעיה? יקרבו ימי אבל אבי, מה דואג איסוף, כפי שמביא הכלי יקר ופשוט בתורגום יוינסן ואחרים, שיהיה זמן שיעקב לא ילמד תורה, הרי יש הבטחה שבה כאשר תריד ופרקת הוא לא מעצה בריך. יקרבו ימי אבל אבי, יעקב לא ילמד תורה, וכשיעקב לא ילמד תורה אז הוא יכול להרוג אותו. שואל הבית ישראל, מה פתאום? הרי בזמן אבלוס נכון שאסור ללמוד סתם תורה, אבל בזמן אבלוס ודאי מותר וצריך ללמוד הלכות אבלוס. אין פטור מתלמוד תורה, וזה דבר שצריך ללמוד. אז ודאי, גם אם יש פטור, גם לשיטות שיש פטור, אבל יעקב אבינו ודאי, זה דיון בין אם תשע ואין מצוות תלמוד תורה, או שזה פטור או בין אבלוס. אבל לא ניכנס לדיון ההלכתי. גם אם אין חיוב, אבל יעקב ודאי באבלוס ילמד תורה, אז מה יקרה? אז למה עשיו מחכה? יקרבו ימי אבל אבי והרגע את יעקב אחי, אני אצליח להרוג אותו, למה? כי הוא לא ילמד תורה, הוא ילמד! הוא ילמד הלכות אבלוס ולא ילמד! אומר רבי ישראל, מכאן ראיה, שאם לומדים תורה עם בלי שמחה, זה לא הגון ומאומץ לעם. לומדים תורה, זה תורה של יעקב אבינו, אבל תורה בלי שמחה זה לא הגון ומאומץ לעם, וזה מלמד אותנו הרבי איסוף. הוא יודע איך הדבר תלוי, הוא יודע להגיד לנו שאפשר ללמוד תורה בלא שמחה, זה לא הגון ומאומץ לעם. זה ודאי לימוד תורה, מקיימים מצוות תלמוד תורה כנראה, אבל זה לא מעין ההמשך הקדומה של אבני נזר המפורסמת, שתורה בלי שמחה זה חיסון בלישמו של התורה הוא מדבר. אבל רואים מעשיו, וזה תורה מפורש, רואים שעשיו הבין שתורה בלי שמחה אין הגון ומאומץ לעם, ובפרט בימים טרופים אלו שכל כך מחכים להגונה הזאת של התורה, צריך לדעת שזה אחריות שלנו. אם זה תורה בלי שמחה זה לא הולך. רב משה פיינשטיין ירד לזה מכיוון אחר. רב משה פיינשטיין טען שאובל מותר לאכול בשר ולשתות יין, למרות שאין שמחה אלא בבוסר ויין, וכל מצוות ושמחת מקיימים על ידי בוסר ויין, ואובל מותר בבוסר ויין, ותורה אובל אסור. זאת אומרת שמה? שתורה זה יותר שמחה מבוסר ויין, כי לאובל בוסר ויין מותר ותרא אסור, כי פקוד השם ישתורי מסום חילף. זאת אומרת שמה אסור? אסור תרא שמסמרת, כי זה התלמוד תרא. אז יוצא שזה חוסר בכל האבונה של תרא בלי הדובר הזה. זה אני חושב שאפשר, הזכרתי את זה פה פעם, נדמה לי, אבל כדאי לחזור על זה הרבה פעמים. החידוש של רב ברוך מרדכי אזרחי, הוא טוען, אחת כמה שאני הבנתי, יש לו שאלה עצומה על דברי המדרש. השם מסיני בא וזרוך מסיר למה הופיע מהרפור. אנחנו יודעים, תמיד כל אחד למד בגן שהקדוש ברוך הוא בא לבני איסוף, שואל אותם, רוצים לקבל את התורה, מה כתוב בה? לא תרצח, לא, אנחנו לא יכולים, אנחנו על חרב חתיכיה. בא לאומן ומואב, רוצים לקבל את התורה, מה כתוב בה? לא תינף, לא, כולנו בני ניוף, אנחנו לא יכולים, מה? בא לבני שמואל, מה כתוב בה? לא תגנוב. כולם מכירים את המדרש הזה מהגן. לכאורה המדרש הזה לא מתחיל. מה קרה? לא תרצח התחדש במתן תורה? בני איסוף לא ידעו שיש לא תרצח? לא תרצח הצטווה האדם הראשון, וזה שבע מצוות בני נוח. אז לא תרצח ולא תינף ולא תגנוב, הם ידעו, הגננת אולי שתיארה לכם, כמה זה כל כך נבלו, מה כתוב, מה יש דבר כזה, לא תרצח, יש דבר כזה, זה נשארים ברמת גן, אבל צריך לגדול מזה, זה לא נכון.
היה לא תרצח ולא תינף ולא תגנוב להודו מראשון. ומשבע מצוות בני נוח ששש מהם היו להודו מראשון חוץ מעבר מן אחת. אז ודאי כולם ידעו את זה. ובני ישמואל ידעו שיש לא תגנוב, ובני ישרב ידעו שיש לא תרצח, וזה היה. וגם חוץ מזה, אז מה? אז לא תבואו למתי תראה. אז תרוויחו את הלא תרצח. בדיוק הפוך. קודם כל הלא תרצח הוא לבני נוח ולא תינף ולא תגנוב. וחוץ מזה, אם קרה משהו במתן תרא ללא תרצח, הוא יתקטן. כי הרי בן נוח נהרג בעד אחד ודיין אחד, ויהודי צריך סנהדרין ועדים ועשרות. בן נוח נהרג אפילו על אובורים, יהודי נהרג רק על נפש לימו. אז אם קרה משהו ללא תרצח ממי שבא למתן תרא, הוא קטן יותר. אז מה כתוב פה במדרש? זה מדרש תנאים, כן? זה לא איזה דרשה של הגננת. זה מדרש תנאים, שהקדוש ברוך הוא מסיני בא וזרח מסעיר, הוא בא לבני עשיו, שואל אותם, אתם רוצים לקבל את התרא? ואומרים לו, מה כתוב בה? לא תרצח, לא, מה לא יכולים? אתם לא, מה נבהלתם? ידעתם שיש לא תרצח מהודו מראשון. אתם חייבים בלא תרצח, אם גם מהודו מראשון. ואם לא תבואו למתן תרא, תהיו חייבים בלא תרצח יותר גדול. לא תרצח, לא יכולים, לא תינף, לא יכולים. ידעתם והייתם חייבים ותהיו חייבים עוד יותר אם לא תבואו למתן תרא. אז מה אתה הנה? ומה הם נבלו? אלא הוא מחדש. אפשר להתווכח בנקודת החידוש, אבל יסוד החידוש הוא בואו שבמתן תרא לא חודש, לא תרצח ולא תינף. זה חייב להיות. זה נאמר לאודום הראשון, וזה היה מחויב כבר מאודום הראשון, הלא תרצח ולא תינף. מה נאמר במתן תרא? במתן תרא חודש שצריך לשמוח בלא תרצח. שצריך להתלהב מהלא תינף. שצריך לעשות חייס בלא תגנוב. זה חודש במתן תרא. כי הרי גם אברום אבינו כבר שמר אפילו עירוב תבשילי. את המצווס ידעו, בשביל זה לא היה צריך להגיע למים הדר סיני. ומה מדר סיני לא חודשו המצווס. השבע מצווס בני נוח היו כבר מבני נוח, השש מאות אומרים שעוד והשביעית מנוח, והשאר המצווס כבר אברום אבינו קיים. אז מה קורה לרגלי הר סיני? מה קיבלנו שם? קיבלנו שם התלייבוס בלא תרצח, קיבלנו חיוס בלא תגנוב, קיבלנו חיוס בכל סוגיה שאנחנו נמצאים. זה המתן תרא, בלי זה חסר בכל האיחוס של התרא. אז אם עבדי נזר מדבר בלישמה של התרא, אולי הוא מתכוון גם לזה, אולי הוא מתכוון לדבר אחר. אבל מה שברור שאיסב לימד אותנו, שתרא בלי שמחה, זה לא הגון נאומץ לה, אז זה לא הגון נאומץ לה, זה לא לישמו, זה לא עיקר התרא, וזה לא עיקר יוצא של מתן תרא. זה לא העיקר של מתן תרא, כי העיקר של מתן תרא היה להתלהב מהתרא, לחיות את התרא, לא לקבל איזה ספר חוקים עתיק שאנחנו חייבים ללמוד אותו ולקיים אותו, להתלהב מזה, לחיות את זה, להרגיש את זה, זה מה שחודש לרגלי הר סיני, בלי זה היה כבר את הכל מאוד דומה ראשון, לא היה צריך מים עד הסיני, ככה אפשר להתווכח על החידוש, אבל היסוד הוא ודאי אמת, והיסוד הוא ודאי נקודה שאנחנו צריכים להבין אותה. הרמב״ם הרי פוסק את זה בהמשך לגמורה ברוצח. רוצח בשויגג, מגלים אותו לעיר מקלט, וכתוב בגמורה שמגלים רבו אימו. אחד שרצח וגולה, מגלים רבו אימו. אני לימדתי פעם באיזה מקום, בקריאת נוער, אז אחד אמר לי שאם אני הייתי יודע, הייתי הולך לרצוח והייתי יודע שמביאים את הרב איתי, לא הייתי רוצח רק בגלל זה. אבל מגלים רבו אימו כתוב. למה? מביא הרמב״ם שחיי, הגמורה דורשת, ונסה לאחד הערים האלה וחי, אביד להם מידי לחיותה. צריך שהוא יחיה, צריך לעשות לו חיוס. אז מה? אומר הרמב״ם, מביא את זה, חיי מאבק שהחוכמה בלעדיה, כמי שהם חשובים. אז מדובר ברוצח, נכון, בשויגג, אבל האלוהי כמינה לידו, יש פה בעיה. רוצח שצריך ללכת לעיר מקלט, את אשתו לא חייבים להביא, היא יכולה להישאר בבית. הילדים שלו יסתדר בלעדיהם. אבל מי? את רבו מגלים! למה? כי אי אפשר אחרת, מה אפשר אחרת?
תשיג. היום בכל בית סוהר יש היום כבר רב גם וגם אחד שזה, תשיג לו שם איזה רב מקומי שילמד אותו. לא, חיוש צריך. תרא זה לא עוד חוקים, תרא זה לא עוד דברים, תרא צריך את החיוס שבה, תרא צריך את ההרגושה שבה, תרא צריך את ההתלייבוס שבה, בלי זה חיים, מבקשי החוכמה בלעדיה כמי זה הם חשובים, לא רק זה, אז צריך, לא רק שצריך את הלימוד, צריך את החיוס שבזה, צריך להרגיש את זה, צריך, בלי זה חסר בכל עצם העניין של התרא, ו... ברוך השם, מדברים היום כמה שבדור הזה יש שינויים די תרא שמסתבר שבאף דור לא היה כמוהו. לא יודע, אומרים שבדורו של חזקיה מדן ועד באר שבע לא היה תינוק ותינוקת שלא בקיא, לא יודע, אבל טוענים שבדור שלנו יש הכי הרבה לומדי תרא. יכול להיות, במספר. אבל איפה השמחה בתרא? איפה החיוס של התרא? איפה הדברים האלה שבני תרא האמיתיים יודעים שבלי זה זה לא שייך? בלי זה זה לא שייך, זה לא איזה חוקים שצריך ללמוד אותם, זה לא איזה, זה החיו, זה הם חיינו, אנחנו מבטיחים לקדוש ברוך הוא, על כן בכל לפני קרישמה של ערביס, מה? אהבת עולם, איפה אנחנו יודעים שאב עשוי להם בייס ישראל העם חייבת, איך אתה אוהב אותנו? שתראו מצווה שחוקים ומשפטים אותנו למטה, על כן בשוכבנו וקומנו, נשיח בחוקיך ונשמח, והספרדים מוסיפים ונעלויז, בדברי תורתך. מה אנחנו מבטיחים לו? שהעיקר איך? לא שנלמד באסמודה, ונלמד עוד שעות, ונשמור על הסדורים. נשמח ניילון בדברי תורתך, זה העיקר. זה הקיום של התורה. בלי זה, זה חסר בחיוס, בלי זה חסר בתורה, בלי זה חסר במהות של התורה. אפשר להביא לזה גם את המשל הידוע של המגיד מדובנה, אם הוא לא דיבר רק על תורה, אבל את העיקרון, הוא הסביר, כי לא אותי קראת יעקב, כי יגעת בישראל. לכאורה הפסוק, תחילתו סותר את סופו. לא אותי קראת יעקב, אם עם ישראל לא פונה לקדוש ברוך הוא, אז מה זה יגעת בישראל? הוא יושב לנוח, הוא לא יגע. ואם יגעת בישראל, אז למה לא אותי קראת יעקב? אז כן פנית לקדוש ברוך הוא. אז מה זה כי לא אותי קראת יעקב, כי יגעת בישראל? אז מסביר את זה המגיד מדובנה עם המשל המפורסם שלו, נגיד את זה מודרני קצת על... יהלומן, שהיה מסתובב בכל העולם, עם מה הוא מסתובב? מסקית קטנה עם יהלומים, מזוודה, עם חליפה נוספת וסקית קטנה עם יהלומים. הוא מסתובב עם המזוודה שלו ויש לו בתי מלון קבועים, בהונג קונג, בניו יורק, פה, שם, בכל מקום. הוא מגיע וכמובן כולם אוהבים אותו, הנערים שעושים את השליחויות אוהבים לסחוב מזוודה שלו. קלה מאוד, והוא נותן טיפים יפים, הם אוהבים. בקיצור, לא נאריך בתיאורים, הוא מגיע יום אחד למלון, לפתח המלון שלו בהונג קונג, רק המונית נעצרת, כל הנערי השליחויות עושים תחרות ריצה, מי יזכה לסחוב את המזוודה שלו? טוב, מגיע אחד, תופס את המזוודה, לוקח אותה ומתנשף. אני מסתכל עליו ואומר, מה עושה עליי רוח? מה, בדרך כלל נותן לו $2, ניתן לו $3. טוב, אמר לה, בחור צ'יק, אל תדאג, אני אשלם לך טיפ, אתה לא צריך לעשות רושם. טוב, הם נסחבים, הוא נסחב, והוא רואה שהוא מתנשף, והוא עושה ככה, מה הוא עושה עליי רושם? אני מרים את המצוודה הזאת באצבע אחת, מה הוא עושה רושם? טוב, ניתן לו יותר, אמר לה, אל תדאג, בחור צ'יק, אני אתן לך טיפ יפה. טוב, מגיעים, לא נאריך בתיאורים, יוצאים מהמעלית, מגיע לחדר, הוא שם לו את המזוודה בפתח החדר, הוא מוציא $5, נותן לו. מסתכל עליו ואומר לו, רק זה? יהודי נופל מתעלף. זה להעיר אותו, לא נעים, טוב, לא רציתי, לא ביקשתי ממך. די, די, אז תפטרו אותי מהעבודה בגללך, תרגע, לא קרה שום דבר, אני לא... והוא מתעורר, מתחיל לבכות, הוא אומר, מה קרה? מה ביקשתי ממך? מה אתה עושה? אומר, מה אתה חושב שאני עושה עניין מה$5 שלך? המזוודה שלי יש בה מזוודה קלה מאוד. חשבתי שאתה עושה הצגות, אמרתי, נשלם לך עוד כמה דולרים. אבל שהבנתי שאתה לא עושה הצגות והמזוודה כבדה, זאת אומרת שרימו אותי והחליפו לי את המזוודה. $5 שלך מעניין אותי. כל החיים שלי, כל הרכוש שלי, כל המיליארדים שלי, הכל גנבו, ירד לטמיון. כי אם המזוודה כבדה, זה לא המזוודה שלי. אומר המגיד מדובנה, צריך לדעת את היסוד לכל היהדות.
אם המזוודה כבדה, זה לא המזוודה שלנו. אם מישהו מרגיש שקשה לו בין במצוות ובפרט בלימוד, אז זה לא המזוודה שלנו, כי לא אותי קראת יעקב, כי יגעת בישראל. אם יהודי מרגיש יגיעה, אם אברך מרגיש שקשה לו ללמוד, שהאותיות קופצות, שהוא לא, זה סימן שלא אותי קראת יעקב. זה סימן שהוא מתעסק אולי בחוקי חמורבי ולא בתורתנו הקדושה. כי אם זה התרש שלנו, שהיא השמחה הגדולה ביותר שצריכה להיות, שהיא המעלה הגדולה שצריכה להיות, זה לא צריך להיות קשה, זה לא צריך לקפות, זה לא צריך להרגיש את זה. כי עם היחס שקיבלנו לתרש, שהם חיינו ואורך ימינו, עם היחס שקיבלנו לתרש, שכל התרש שקיבלנו בהר סיני, זה לשמוח ולהתלהב בכל דין נוסף, בכל בירור נוסף, בכל חידוש נוסף, אז לא יכול להיות שבן אדם יעשה את זה בקביעות שיגעת בישראל. אם יגעת בישראל, אומר הנובי, סימן שלא השיג קראת יעקב. סימן שאם המזוודה כבדה, זה לא המזוודה שלנו. אם הלימוד כבד, זה לא הלימוד שלנו. זה לא התרש שבה חינכו מדור דור. איך יכלו במסירות נפש אנשים בכל הדורות, ברעב, בעוני, בעינויים, לחיות את התרש? איך יכלו? בגלל שהיה איזה חיוב של להספיק או של דברים. זה חייב להיות רק חיוס עצומה, להיות התלהבות עצומה, שזה מה שקיבלנו במתן תרא, וזה הקיום של האוילום. זה ודאי דברים ידועים, אני מקווה. אני רוצה רק להוסיף בפרשה שלנו עוד חלק שמאוד נוגע לימינו אנו, שהנחיל יצחק אבינו בברכה שלו, לפני הברכה שלו. יצחק אבינו אומר, הכל כל יעקב והידיים ידי עשיו. עשה יצחק אבינו חלוקה של הבריאה, כפי שהדברים המפרשים, שהמטרה של יצחק היה שיעקב ועשיו יהיו איסוחר וזבולון, וזה יהיה קיום של הבריאה. אז אומר המדרש פה בפרשת השבוע שלנו, אמר רב אבא בר כהנא, לא עמדו בי לא אסרפים בעולם כבילם בן באור ובאבנימוס אגרדי. שני נביאים גדולים היו לגויים. בילם בן באור, ששקול בדברים מסוימים כנזכר כמוישה, ועוד נובי עצום היה להם, אבנימוס אגרדי. אבנימוס אגרדי נתכנסו כל עובדי כוכובים אצלו, אמרו לו, תוימר שאנו יכולים להזדווג לאום הזו. איך אפשר להילחם עם עם ישראל, הולכים הגויים לנובי שלהם, ללמוד, תלמד אותנו איך מצליחים להילחם עם עם ישראל. אומר להם, לכו וחזרו על בתי כנסיות ועל בתי מדרשות שלהם. תשלחו מרגלים, לאן? לא לכור האטומי, לא למחסני הנשק, לבתי כנסיות ובתי מדרשות שלהם. ואם מצאתם שם תינוקות מצפצפים בקוילן, אין אתם יכולים להזדבק להם. אם אתם שומעים שם, זה מה שגוי מבין, צפצופים, בתינוקות דווקא תשימו לב, זה מה שהם מבינים, אם מצאתם שם, אל תתחילו איתם. שכך הבטיחם אביהם ואמר להם, הכל כל יעקב, בזמן שקוילו של יעקב מוצוי בבתי כנסיות, אין הידיים ידי עשיו. ואם לאו הידיים ידי עשיו, והיה כאשר תוריד ופרק תאו לו מעל צוואריך, מחילק יצחוק אבינו את התפקיד, שאם יש תוריד, אם ראית יעקב אחיך, פוירק מעליו אולה של תרא, לא כתוב שהוא מתבטא לגמרי, פוירק אולה, מה שאמרנו קודם, את החיוס של התרא, את הגונה ומצלה של התרא, את השמחה בתרא, אז הידיים, אגזור עליו שמדים ואתה נוצח, ככה חילק יצחוק. ואם אנחנו בימים שדוקרים אותנו כל יום, אם אנחנו בימים לא הארורים האלה, המלאכים האלה, הם דוקרים אותנו, מהשמיים מאותתים לנו. בפרשת השבוע שלנו, זה יצחוק אבינו לימד את יעקב ועשיו. זה צריך לדעת, אם יהיה לכם תרא של שמחה של הגונה ומצלה, כל חסורצינו שבאוילם לא יוכלו לעשות שום דבר, אבל אם חסר בתרא ובאיכוס התרא ובשמחס התרא, אז הידיים ידי עשיו. ואז ידי עשיו דוקרות אותנו ורוצחות אותנו ופוגעות בנו. וזה היסוד שעליו חונך עם ישראל. ולכן צריך לדעת שאם אנחנו בימים קשים, שמאותתים מהשמיים, מאותתים קודם כל על עומדי התרא, לא על מי שנמצא ברחוב. איך החפץ חיים אמר שמישהו מדבר עם ציבור
בסינית. עם מי הוא מדבר? רק עם מי שמבין סינית, הוא לא מדבר עם מי שלא מבין. אם מדברים מהשמיים עם ידע איזה, כשבוך יש לו הרבה שליחים, בחיידק אחד הוא יכול להחריב את כל העולם, בתאונות, בדברים. אם הקושבוך הוא משתמש בידי איסם, אז היסוד הוא שחסר בקולו של יעקב. זה הפרשה שלנו, זה החלוק שיצחק אבינו הנחיל. אם יש חיסרון בקולו של יעקב, אז זה ידיים ידי איסם. אם קולו של יעקב, אם צריך להיות כמו שצריך, כמו שאמרנו, בהתלייבוס של תירה, בשמחה של התירה, אז הגון נאומץ לו ולא יכול להיות ידי עשיו. אז התביע עלינו שצריך לדעת כמה, אם כל אחד, גם עם כל מה שהוא משיג, זה לא תביע על מי שלא לומד, זה לא תביע על מי שלא שייך בפרשה, זה תביע דווקא על מי שיכול ומסוגל, שיכול להיות יותר ויכול לעשות. איך אומרים, המקסימום האפשרי הוא המינימום הדרוש. מאברך אמיתי להגיע, להבין ולחיות את הדברים. אנחנו יודעים שאותו המשך גם מוישה רבינו מלמד ברפידים, ויבוא עמלק וילחם עם ישראל ברפידים. אומרת הגמור בסנהדרין, מהי לשון רפידים? רבי יהושע אומר שריפו עצמם מדברי תירא. לא יפנו אבות אל בנים מפני ריפיון ידיים של תירא ומצווס. מפני שרפו ידיים מן התירא, אומר רש"י, בוא להם עמלק. אז זה לא איזה עמלק היסטורי, וזה לא בסיני, זה בכל דור ודור בעמלקים שלו. והגויים כותב שכל מי שבא להילחם ביהודים בגלל שהם יהודים הוא מזר או של עמלק. אז העמלק שבא צריך לדעת, הוא בא על דבר אחד בלבד, על רפידים. יש רפידים בעמלק. זה מה שיצחוק אבינו חילק את הבריאה, שאם יש קולו של יעקב לא יהיו ידי עשיו. יכול להיות שיהיו עבירות אחרות, אז הקדוש ברוך הוא מטפל בהם בשלוחים אחרים, אבל אם הקדוש ברוך הוא מטפל בידי עשיו, זאת אומרת שהבעיה היא קוינו של יעקב. אם יש רפידים, אז יש עמלק. ואיך מתגברים על עמלק? וכאשר יורי מוישה יורדוף וגבור ישראל, וכי יורדוף של מוישה ויסוף מלחמה, אלא מזמן שמשבתי, זה הכל. זה כך מתגברים על עמלק, שנושאים רפידים, ויחנו בהר סיני, אז מתגברים על עמלק. דווקא ויחנו בהר סיני, וזה משלים את מה שאמרנו קודם, שמה עם הדר סיני לא היה סתם תירה, אלא שמחה בתירה ואיכוס של תירה, אז מגיעים לכל ההשגות ולכל הדברים. זה גם ירמיהו זועק, מי האיש החכם ויובן זויס, ואשר דיבר פי השם אליו ויגידיה, על מה עבדה הארץ, נצטק המדבר מבלי עבר, למה זה קורה? ויאמר השם, נשאל החכמים ולא פירשו על הנביאים, עד שהקדוש ברוך הוא בעצמו. ויאמר השם, הלא יזבם את תורתי אשר נתתי לפניהם, ולא שמעו בקולי ולא הלכו בה. אז עם כל הדרושה שלא ברכו בתורה תחילה, אין לנו זמן להאריך בזה, כולם יודעים את זה היטב. אם הבח על השולחן אור שכדאי ללמוד אותו ולשנן אותו כל יום מחדש, אני חושב, מה זה הבח בסימן במזיין במצווה לימוד תרא, מה זה התרא, מה זה החוכמה שהקדוש ברוך הוא מחלק, מה זה ההערה הגדולה שיש בכל לימוד ולימוד, בכל חידוש וחידוש, זה הנקודה. אז זה חרבה הארץ, אז זה באו ידי עשיו, אז זה כל המולק של דור ודור, על כל דבר הוא בא על הנקודה הזאת בלבד, וזה הנקודה הבסיסית שעם ישראל מבין אותה, ובני תרא בכל הדורות ובישיבות תמיד חינכו שאם יש ידי עשיו, זה התביעה העיקרית עלינו, על לומדי תרא, לא על אנשים ברחוב, לא על סתם אנשים, לא על עבירות אחרות, אלא על קולו של יעקב, קודם כל בכמות ובעיקר באיכוס ובשמחה באיכוס של קוילו של יעקב, שזה מה ששובר את ידי עשיו, וזה מה שהגון נאומץ לה, כפי שעשיו מלמד אותנו. עשיו יודע שרק תרא מתוך שמחה יכולה להציל, תרא בלי שמחה זה לא יציל, זה עשיו מלמד. הנביא של הגויים אבנימוס מלמד אותם, אם יש קוילו של יעקב אל תתחילו איתם, זה לא יעזור, רק שיש רפידים אז תבואו. ולא כתוב שלא לומדים, כפי שרב חיים שמואלביץ תמיד היה נוהג לומר, שלמימינים בסמא דחי, למסמילים בסמא דמותה. לא כתוב, למימינים עסוקים, אומר רש"י, עסוקים בכל כויחם, וטרודים לדעת סוידה כאדם העוסק בימין שעיקר. אז מי יש לו סם חיים? החיים זה אמיתי? איך עסוקים בכל כויחם? טרודים לדעת סוידה, טרודים, זה מטריד בלילה, ביום, בדרך. כי האדם הוא עוסק בימין שעיקר. טוב, זה סם חיים, זה האיכות של התרא, כמו שאמרנו.
אבל למי שם המוות? ניטי אומר, מי שלא לומד, אז הוא שם המוות. מי ש... לא, למסמילים כתוב שם המוות. זאת אומרת שמי זה המסמילים? אם המימינים זה עסוקים בכל כוחה, אז המסמילים זה אלה שעושים ביד שמאל. אז מי שלא לומד, התרא לא, לא שם חיים ולא שם המוות, אין לו קשר עם התרא. למי התרא היא שם המוות, אומר רב חיים שמואלוי? למי שלומד, למי שמגיע כל יום לסדר בהתחלת הסדר, אבל ביד שמאל, סוחבים, עוברים, אז מה? לאחד כזה אומר רב חיים שמואלוי, זה שם המוות. המימינים, יש מימינים זה מסבילים, מי שעושה ביד ימין זה השם חיים, למימינים בשם הדחיים, למסמילים, לא למי שלא לומד, למי שלא לומד אין לו קשר לתרא, הוא לא נוגע בתרא, מי שם המוות, וזה אמר רב חיים שמואלוי, יכול להיות אברך שיושב כל הסדר במקום, אבל אם זה ביד שמאל, כי חסר באיכות הלימוד, חסר בצורה של הלימוד, אז זה שם המוות. זה שם המובד, זה יותר גרוע, זה לא, אני קצת פחות מתאמת, אני קצת פחות משגיע, לא, זה שם המובד, זה אין קיום בכלל לזה, ולפי מה שאנחנו אומרים שאיסב לימד אותנו, שזה לא הגונה ומצלי, שזה לא מה שמציל, זה לא מה שעזר, זה לא האיכוס של התרא, אז חסר בכל התרא, אז ממילא לא מגיעים ולא משיגים את הדברים האלה, זה היה מובן בכל הדורות, נזכיר רק את הירושלמי המפורסם שעשה לפני שנים ראה שהרב אלישיב אמר אותו שהיה מה שנקרא גוש קטיף עליו השלום אז הרב אלישיב ציטט את הירושלמי הזה תני רב שמעון בן יוחאי אם ראית עיירות שנתלשו ממקומם בארץ ישראל ירושלמי כבר שואל אם ראית עיירות שנתלשו ממקומם בארץ ישראל דע מה היסוד של זה מאיפה זה הגיע שלא החזיקו בשכר סויפרים ומשענים. מה איתה אימא על מעבדה הארץ לפסק המדבר בבלי עובר, והיו עם מרשם על עוזבה מטורוסי. אז היו קטני המוח שחשבו, הוא אומר שלא למדו שם תורה, למדו שם תורה. לא, זה לא הנקודה. זה לא אם למדו שם כמה תורה או לא. אז זה חוזר למה שאמרנו, תרא הגונה ומצלי זה רק תרא בהתלהבות, זה רק תרא בשמחה. וזה תרא של כלל ישראל, זה לא קשור עם נעקר הירה בדרום, זאת אומרת ששם לא. היה חסר בתרא שכל יהודי, גם מי שנמצא באמריקה וגם מי שנמצא בירושלים, אז שחסר באיכוס התרא, חסר בהגונה ומצלה של תרא, אז נעקרות הירות ממקומים נתלשו. כמה אנחנו בארץ הקודש, כמה אזורים לא יכולים לדרוך היום. אזורים שלמים של הארץ עם כל מה שיש, לא יכולים לדרוך שם. למה? זה לא מתחיל מפוליטיקה, זה לא מהשטויות, זה לא מהדוקטרינות הצבאיות, זה נוגע מדבר אחד. מקוילו של יעקב לעומת ידי עשיו. זה מעבונה ואנחנו שכל אברך פה שמציל את העולם ומקיים את העולם ונמצא, כמו שהסבא מקלם היה תמיד אומר, אפיקוירס. מי זה אפיקוירס? כגון אני דאמרי, מה אין לנו רבון, אני אומר את הגמורה בסנהדרין, לדידו קרו, לדידו תנו. אומר הסבא מקלם, זה לא מדובר על מישהו ברחוב רב, שכמו כל אלה שנובחים, מה יענו לן רבונו? אומר הסבא מקלם, זה יכול לדבר על אברך ששמונה עשרה שעות לא מרים את הראש מהגמרא. אברך כזה! והוא לא מבין מה יענו לן רבונו, הוא לא יודע להעריך את הלימוד, הוא לא יודע לחיות את הלימוד, אז אחס אפיקוירס, גם הוא אפיקוירס! גם הוא אותו דבר, למה? כי אינו מבין שהוא מענה לעולם ומקיים אותו. צריך להנות את העולם, להבין שכל תרא באיכות שלה ובצורה שלה, היא מעמידה את כל העולם, היא מעמידה אותנו נגד ידי עשיו, היא מעמידה אותנו נגד כל רוחות בעולם, אבל כמובן לתרא הזו צריך את השמחה, את האליזוס, את החיוס, ואז ממילא זוכים לכל הגאולות, לכל הישועות ולכל הקדושות.